מעצבן, נכון? גם אותנו. אבל יודעים מה מעצבן יותר? אס-אמסים. חושבים שאנחנו לא רואים? כולם רואים. אנא, קבעו את המכשירים הסלולריים שברשותכם. תודה וצפייה מהנה. אליאב ויערה, מזל טוב. יערה, יש לך משימה גדולה וחשובה, מקווה שתעמדי בה בהצלחה, שיהיה במזל טוב. אליאב יקירי, יערה יקירתי, מזל טוב. אליאב ויערה, רק רצינו לאחל המון מזל טוב לחתונה, שתזכו להקים בית נאמן בישראל. אנחנו מאחלים לכם המון אושר ורק טוב, וזהו, אוהבים. ביוש. אנחנו מאחלות לכם שתהנו מהיום המאושר הזה, שתזכו להקים בית נאמן בישראל, שהשמחה תמיד תשכון בביתכם, שתיכם מצאתם את הזיווג המושלם, ואנחנו מאחלות לכם רק טוב. לאליאב וליערה, הזוג המהמם של השנה, ברכות לרגל חתונתכם, מאחלים לכם ימים שלווים ומאושרים. בתור נשוי טרי אני יכול לומר לכם, תהנו, זה באמת כיף. המון מזל טוב. לאליאב ויערה יקרים, מזל טוב לרגל החתונה שלכם. אני מאחל לכם הרבה אושר, בריאות, שמחה. ואליאב, וואלק, הערב זה הערב שלך, שתיגמר החתונה תיקח אותה לאיזה סוויטה במלון ותן לה בראש, יא וואסאב. מזל טוב. לאליאב ויערה, הזוג המושלם של השנה, מלא מזל טוב. תהיו בריאים, אושר, שהקדוש ברוך הוא יעשה לכם שמח בלב ולזוגיות. אוהב אתכם, ביי. לאליאב ויערה, המון מזל טוב, בעזרת השם שתזכו לחיים מאושרים, תגיעו הכי רחוק שאפשר. אני מאחל לכם את מה שאני יכול לאחל לעצמי, אני מאחל לכם כזוג, בעזרת השם אושר, שמחה ואושר עם עין, ושנה חדשה בעזרת השם, ותגיעו רחוק. אוהב אתכם, בן אל תבורי. לאליאב ויערה, הזוג המושלם של השנה, מאחל לכם המון מזל טוב לרגל חתונתכם. מזל טוב. שלום וברכה, שמי דוב ליפמן, אני חבר כנסת במפלגת יש עתיד, אני יושב פה בלשכה שלי בכנסת, והיה חשוב לי לקחת כמה דקות להגיד לאליאב ויערה איזה זוג מושלם, הזוג המושלם של השנה. מזל טוב לרגל החתונה שלכם, מאחל לכם אושר ושמחה והרבה מזל טוב, שתזכו לבנות בית נאמן בישראל, ומזל טוב מכנסת ישראל. לאליאב ויערה, הזוג המושלם של השנה, הרבה ברכות ומזל טוב לכבוד החתונה, אושר, בריאות, אהבה, כל מה שתבקשו. מזל טוב. יערה ואליאב, אני מבין שאתם מתעקשים לעשות את זה, אז שיהיה בהצלחה. הרבה מזל טוב מכולנו כאן בחדשות. אליאב ויערה יקרים, מזל טוב לרגל החתונה שלכם. אני מאחל לכם הצלחה, שתזכו לשנים רבות של שמחה, אושר, ילדים, חיים טובים יחד. בהצלחה. ליזה. אליאב, יערה, המון מזל טוב. כשאני אומר מזל אני מתכוון בעיקר לאליאב, כי יערה לדעתי יכלה למצוא משהו הרבה יותר טוב, אבל ככה יצא. שיהיה מזל טוב! ביי, נדבר, ביי.
לאליה ויערה היקרים, המון מזל טוב ליום חתונתכם, הרבה בריאות ואושר, שיהיה לכם ערב מקסים, המון מזל טוב, אוהב אתכם, ביי ביי. אליה ויערה, הזוג המושלם של השנה, שמעתי שאתם מתחתנים, אז המון מזל טוב. לאליה ויערה, הבנתי שאתם מתחתנים, מגיע לכם המון מזל טוב, שיהיה לכם הרבה נחת ושלווה אחד מהשנייה, שתזכו להקים בית מכובד, ושיהיה לו רק טוב ושפע, והכי חשוב בעולם, מיד אחרי החתונה, זה ילדים וכמה שיותר. ממני בהמון אהבה, רגב עוד. אליה ויערה יקרים, אתם מתחתנים היום וניסיתי ליצור כאן באוטו כמה שיותר אווירה רומנטית. אנחנו אחרי הופעה ואנחנו רוצות לאחל לכם, אני כאן בצוות מאחורה, שתהיה לכם שנה מדהימה ושתהנו אחד מהשנייה ושתהיה לכם זוגיות פורחת. תהנו בערב המיוחד הזה שאתם חוגגים את האהבה הגדולה שביניכם. המון מזל טוב, מלא רומנטיקה באוויר. היי אליה ויערה, ציפור קטנה לחשה לי שאתם מתחתנים. אני רוצה לאחל לכם המון אושר, המון מזל. תביאו ילדים, תביאו שמחה, והשמחה תבוא אליכם. זהו, נתראה בהופעות, מזל טוב. אליה ויערה, מזל טוב, יאללה מתחתנים. אתם לא מתרגש, כאילו, אני מרגיש כאילו זוג שאני לא מכיר מתחתן. מזל טוב, אוהב אתכם, מאחל לכם רק טוב. הרבה ילדים, ילדות, כלבים, עזים, כיף לגור בדיר. תהנו. אליה ויערה, חג שמח לכם, מזל טוב לכם ביום חגכם. זוג נוסף בישראל מתחתן, דבר נהדר. שיהיה לכם הרבה מזל טוב, הרבה מאוד הצלחות. תשמרו כל אחד על השני. מניסיון זה דבר נהדר, אז אני בטוח שתצליחו. ותעשו חמסות כל יום שאתם קמים בבוקר אחד על השני, ואני בטוח שתצליחו. ואני כמובן מעביר את שניכם בכחול חזק. שלום אליאב, שלום יערה, שלום לכל האורחים שהתכנסו יחד איתכם לחגוג את הקמת הבית החדש שאתם מקימים הערב. המון מזל טוב. אני רוצה להגיד מזל טוב מעומק הלב, אבל זה עד כמה שאני יכולה בלי להכיר אתכם. אני רק יודעת שיש לכם חבר אחד שהופך את המדינה ומשגע את כולם על הסרט הזה כבר כמה חודשים, אז מזל טוב לכם. מישהו פעם נתן לי טיפ שנשקיע בזוגיות לאורך השנים, אפילו 10% בכל ערב ממה שאנחנו משקיעים בערב הזה, בחתונה, עם כל ההשקעה והתלבושות והדי-ג'יי והמפיות והכל, אז נשקיע טיפה מזה כל ערב במהלך החיים, אז בעזרת השם זה גם יצליח. הרבה מזל טוב לכם.